פיה פורחת ושמש בזורחת, ציפורים מראש כל גן מבשרות את בוא אחד. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. ניתן כל הר וגבע, מדן ועד באר שבע, לארצנו שוב נירש, ארץ זית יצהר ודבש. ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע חג לאילנות. חבר'ה, יש לי רעיון. יונתן, בוא יונתן, יש לי רעיון. כן, מה הרעיון, איגנציו? בוא נמתור אלוף. בוא נספר לאבי. היי, מה העניינים? מה קורה? שומע אבי, יש לנו רעיון. מה? רעיון הוא לשתול אלוף. איזה אלוף? מה, השתגעתם? איזה אלוף? אלוף? כן? זה החלום שלך? כן, זה אתה החלום. יודע מה, אם זה החלום שלך, תלך על זה. יאללה, בוא נשתול. תודה רבה. ביי, שיהיה לכם בהצלחה. ביי, תודה. איזה אלוף אלה, על מה הם מדברים בכלל? תעסקו בדברים יותר חשובים. יאללה, בוא נשתול את האלוף. רגע. משהו, אבל שווה לחכות. אוקיי? זה באמת גדל. חכה, זה יגדל עוד יותר. תראה שייתן פה אלוף בזמן. אתה רואה? אמרתי לך שיצא אלוף!
כיפה אדומה? כן, אמא. את יודעת איזה חג היום? לא. ט"ו בשבט, מה? איפה התעודה שלך? שכחתי אותה בבית הספר. מעניין, לאן נעלם התיעוד של הכלב אכל את התעודה? אתה ענית לו שאין לנו כלב. זה לא שענית עליו, זה גילם כלב. טוב, נו, הנה. כל הכבוד קיפלן, אני רואה שאת ממש משתפרת בלימודים. מתמטיקה, בלתי מספיק. ספרות, מה זה? מספיק? מספיק זה טוב, זה אומר שלא צריך ללמוד יותר. אני רואה שאת ממש משתפרת בלימודים קיפלן. זהו, מחר אני שולחת אותך לאוניברסיטה, ובגלל שאת כל כך משתפרת בלימודים, אני אתן לך לקחת את סלט הפירות לסבתא. אמא, כל שנה את שולחת אותי ליער, וכל פעם הפריקים המוסרים האלו פוגשים אותי בדרך ומטרידים אותי שעות. וכל פעם אני מגיעה לסבתא, הפירות כבר רקובים וזה במקרה הטוב שנשאר משהו. זה לא מעניין אותי, את צריכה לעבור דרך היער. ופעם בשנה טורחת לעצמך לבקר את סבתא ועוד על זה את מתלוננת? למה? מי ישמע את? מתי את מבקרת את אמא שלך בפעם האחרונה? אני אישה עסוקה מאוד לידיעתך. אני אישה עובדת? כן? ומה בדיוק את עובדת? ולהיות אימא לידה מוקדמת כמוך. ותאמין לי, זאת עבודה קשה. טוב, בואי, קחי את זה. קחי את זה. זה ואת זה. טוב, יאללה. רגע. למה הפרח הזה? סתם לאווירה של החג. תביא הכלים האלה, כבר לא רוצה לראות אותה. יאללה, ביי. ארץ ישראל שלי יפה ויפה כולנו ביחד. היי. לא שומעתם. מאוד התגעגעתי. תראי דיינים. לא. שנה שעברה הבאת לנו את הדבר המושיאמי הזה, הכתום. משמש ולא הבאתי לכם, אתם פשוט הסברתם לספסלה עד שהגעתי לסבתא שלי ולא נשאר לי כלום יותר. ומי זה הזחל הזה שלא הפסיק לבכות שכואבת לו הבטן? זה שקיבל העלת משמש. מי? אפשר משמש? יופי דביל, כי כשהגעתי לסבתא שלי זה סלט פירות, כמעט בלי פירות. וואי, איזה באסה. ממש כואב לי הלב עכשיו. אולי תזמיני לי מד"א? תעזבו אותי, אוקיי? את ילדה רעה וקמצנית. סליחה, איך אני זה שהפכה להיות הרחת באמת? תדעי לך שכל מי שעובד בו חייב לשלם דמי מעבר. פרוטקשן. פרוטקשן? תזכרו משמש, רק תעשו לי טובה ותפסיקו לחפור לי. חושת האגליפטוס, האגל של הסינות, והרגח המלוך. איזה יפה! אני חייב לשמוע שאני שקרן. יופי, זה ממש מקסים. פשוט בא לי לששק אותך בזאת. תסלחי ממני, אני מטר לך לא לשקרן. וואלה? כי אני בכוחל, לא הייתי מרשה לעצמי לעשות סלקציות. זה כן, נדע לך שאתה מצביע אותו כזה, ובא לי לפנק. טוב מה? בא לך להשתחרר למאחרי? אגב. אתה בסדר? אגב, בואי תעזרי לי שנייה. לא, יש חנן שלו, יש נמצא לפני שנים מקו השמש. אבל יש מצב עוד עוזר לי שנייה. ומה? ולשתול משהו, זה כמה 2 דקות. מה? נראית לך פרייר? יאללה, כולה 2 דקות, תראי את הקליטנות הזולת. תבין, נו.
אפילו יותר יפה, ואני את התמודית הזאת. מה פתאום, את הכי יפה בעולם. לא מצחיק, ממש לא. נראה לי, יפה. תגידי, מה את חושבת שם? אנשים. אנשים? כן, כן, אבל אין לך מה לדאוג. למה? כי הסיכוי שאני אוכל גוד כמוך גדוש ביותר. אבל מה יש לך שם? איפה? שם. זה סתם כלום. מה זה כל החמדנות הזאת? תגידי לי מה לא אוכל בחיים שלך? מה זה בלבד שם? תפסתי. מה זה בלבד שם? אני אוכלתי את זה כשאפילו נורמלי. מי ישמע כבר, איזה שותים את זה? אז תיתן. כי חכי עכשיו את נופלת. אברקדברה. אברקדברה. תשמע. כי חכי עכשיו זה יעבוד. אברקדברה.